סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע בחרנו לייחד את המהדורה למספר כתבות שהפקנו לפני שנה, כדי להתבונן ממרחק הזמן על נושאים שהעסיקו את החברה הישראלית. בשנה שעברה, ביום הראשון של החופש הגדול, יצאו אמהות פיליפיניות למחאה ברחובות תל אביב על כוונת הממשלה לגרש את ילדיהן. אמהות פיליפיניות, הכתבה הבאה. כך נראית פיליפינית שעד לפני חודשיים טיפלה בקשישים. מובלת על ידי פקחים מיחידת עוז למעצר ולגירוש. אנחנו לא בוריה, אני הולכת לו. אך עדיין קשה להאמין לסיבת הגירוש. אם הילדה שצועדת יד ביד עם אמא שלה לא הייתה נולדת, המדינה הייתה מותירה למאגרת להמשיך לעבוד בארץ. בואי תקשרי את הילדה בקשרה. רק רגע, אני רק מדברים פה. בואי רגע. לא. את לא יכולה לדבר עכשיו. הרשויות פועלות על פי נועל שקבע משרד הפנים, שלפיו מאגרת עבודה שילדה נדרשת לשלוח את ביתה או בנה למדינת המוצא שלה, ורק אז תוכל להמשיך את עבודתה החוקית בישראל. באפריל 2011 ביטל בגץ את הנועל של משרד הפנים. פסק הדין קבע שהנועל כופה על האישה לבחור בין עבודתה לבין רצונה להיות אם, ושכפייה זו אינה מוסרית ואינה חוקתית. When I become pregnant, my husband and I told ourselves that we are definitely going to send our child to the Philippines in exchange for a working permit. But when I first see and hold my son, I just can't let him go. למרות פסיקת בית המשפט, בחודשים האחרונים משרד הפנים גירש יותר מ-20 אמהות יחד עם ילדיהן. מאגרות העבודה לא נרדמו במשמרתן. יחד עם עמותת ילדים ישראלים וארגוני סיוע נוספים, יצאו ביום הראשון של החופש הגדול, והפגינו נגד הגירושים שמתרחשים ממש מתחת לאף של כולנו. אין ילד לא חוקי, אל תגרשו אותי! במשך 20 השנים האחרונות, הייתה מדיניות שברגע שמאגרת מעיזה להיכנס להיריון, היא הופכת לא חוקית. ולמרות זאת, המדיניות הלא כתובה הייתה שלא מגרשים את הילדים ונותנים להם להישאר כאן. זה לא שאלי, שי וביבי קמו יום אחד וגילו שיש כאן ילדים, אלא ביודעין הממשלה אפשרה להם להישאר עם האימהות. If having a children here in Israel is a mistake, because I am just a foreign worker, then this is one big mistake that I'm very, very, very proud of, and I will never regret for the rest of my life. לפני שהילדים והאימהות מגורשים מהארץ, הם מובלים למתקן המסורבים בשדה התעופה בן גוריון. שם הם מוחזקים במעצר מאחורי סורגים. When I saw the detention facility in בן גוריון, it was really heartbreaking. It's so sad and depressing, especially to the fathers like me. What mothers are so scared to go out? We are afraid to see the OSH unit to come after us. And take our children and put behind bars. מגיעות אלינו עדויות מאוד קשות ממתקן הכליה, כולל שלא נותנים לאבות לבקר. אני בעצמי שלחתי מכתב למפקד של יחידת עוז, אם האבות יכולים לבוא להיפרד מהילדים, והוא ענה לי שכן, כל עוד הם לוקחים בחשבון שכנראה יעצרו גם אותם. לקחו אותם, לא נתנו להם שום זכויות, לא להתקשר לאף אחד, לקחו מהם את הטלפונים הסלולריים שלהם, היו מקרים גם של ילדים חולים, לא זוכים לראות עורך דין גם אם רוצים, לא נציגים מאף ארגון זכויות אדם ומגורשים. בעוד שהמדינה לא לוקחת אחריות על המצוקה האנושית שהיא יצרה בהבאת מאגרות עבודה לישראל, החליט שר הפנים להגדיל את מספר מאגרי העבודה בתחום הבניין, למרות הבטחותיו הקודמות לצמצום מספרם. אם ראש הממשלה ואלי ישי לא מעוניינים בעובדים זרים, הם מוזמנים להפסיק להביא אותם. השיטה הזאת של הדלת המסתובבת ושל הניצול ושל חוברות כוח האדם המושחתות פוגעות בכולנו. ישי, שר הפנים, מתחזר לילדים. מאבקן הנוכחי של מאגרות העבודה להישאר עם ילדיהן בישראל, ילדים עד גיל 4, לא זוכה לרוח גבית מהתקשורת ולכן לא נמצא במודעות הציבורית, למרות שהגירוש ממש כבר החל. לעומת זאת, זכורה לנו התגייסותה של התקשורת כאשר ילדי מאגרים בגילאי בית ספר עמדו בפני גירוש. כתבות מרגשות שהראו את הקשר העמוק ותחושת השייכות של הילדים לישראל ליוו את מהדורות החדשות ושערי העיתונים. גם זמרים, פוליטיקאים וידוענים הצטרפו למאבק. שחולמת בקרב תשרת בצבא.
הזכייה באוסקר של הסרט כבר לא זרים, שבמרכזו בית הספר ביאליק רוגוזין, חשף את הציבור למציאות המורכבת של ילדי המאגרים. לעומת ילדי בית הספר, ילדים בני שנה או שנתיים מתקשים להעביר לצופה הישראלי את הקשר החזק למדינת ישראל. הם עדיין לא שרים מה נשתנה, וגם לא יכולים להבטיח להתגייס לצבא. מה שקורה כרגע, שנעצרים ילדים מגילי 0 עד 3, ובעצם אף אחד לא מדבר וכותב על זה. ואני פשוט מאמינה, כשיכלו לדבר על הילדים הגדולים, מאוד אהבו להראות אותם, שרים שירי חג, מצלמים אותם ליד חנוכיה בחג, מראים אותם בפורים, מתחפשים לחיילים ולשוטרים. וכעת שמדובר על ילדים שנולדו כאן קטנים, זה נושא בסיסי של זכויות אדם. נדמה שישראל נמצאת באחד משיעורי האזרחות החשובים שלה, אך הכיתה ריקה. הישראלים וגופי התקשורת נעלמו. לא נותר מי שישים לנו מראה כדי שנתבונן בעצמנו אל מול לקחי ההיסטוריה. בתור יהודים, כמוני למשל, שנולדתי בצרפת והייתי במלחמת העולמית השנייה, גירשו אותי מהבית שלי, מהדירה שלי. ואני יודעת מה זה גירוש, וזה הטראומה שזה נשאר אצלי עד היום הזה. Sir Netanyahu and Sir Yishai, did you know that in 1938 and 1939, during the Nazi persecution, our president then, Manuel L. Quezon, welcoming 10,000 European Jews and served the Philippines as their safe haven. You remember that out of 33 countries, the Philippines both you to become a sovereign nation? מאגרות העבודה שבכל יום רגיל מעדיפות להישאר בבתים בחשש ממשטרת ההגירה, לקחו את הסיכון ויצאו להפגין ברחובות. למרות שקולותיהן היו ברורים וחדים, במידה והמאבק הנוכחי של האימהות לא יכבוש פעם נוספת את לב הציבור, הילדים הקטנים שנולדו וגדלו פה בארבע שנים האחרונות לא יזכו לחוות עוד חופש גדול בישראל. למרדף אחרי ילדי מאגרי העבודה התווסף בשנה החולפת המרדף אחרי מבקשי המקלט מאפריקה. נושא נוסף שהיה בכותרות לפני שנה היה החשש מהכרזת העצמאות של מדינת פלסטין וקבלתה כחברה באום. השלטונות והתקשורת הצליחו לזרוע בקרב הציבור בהלה מההשלכות של המהלך, אך התעלמו מכך שבפועל פלסטין למעשה היא כבר מדינה. מצעד הניחושים והאיומים הישראלים לתרחישים הגרועים ביותר סביב הבקשה הפלסטינית להצטרף כחברה לאום, כנראה הסיחו את דעתנו מעובדה אחת ברורה. פלסטין היא כבר מדינה. צריכים להתקיים ארבעה תנאים על מנת שישות בעולם תחשב למדינה, וזה לא, ללא כל קשר לאום או בקשה לאום. צריך ארבעה תנאים שיתקיימו, צריך שיהיה שטח מוגדר, צריך שיהיה עם, צריך שתהיה ממשלה ויכולת ליצור קשרים בינלאומיים, יחסים בינלאומיים. כבר היום יש לרשות הפלסטינית נציג בעצרת הכללית, שהוא נקרא Permanent Observer, שזה משהו כמו משקיף בלי זכויות הצבעה. יש כבר היום 120 מדינות שמכירות בפלסטין, ויש שם שגרירים של פלסטין, ויש שגרירים שלהם בפלסטין. זה לא, העניין האומי נותן חותמת למצב שהוא במידה רבה קיים כבר בשטח. אם הדבר הזה מגיע למועצת הביטחון, ארצות הברית והנשיא אובמה אמר זאת במפורש, יטילו וטו, ואז זה אפילו לא יכול להגיע לעצרת הכללית, ואז הם לא מקבלים מעמד של חברה. אם פלסטין לא תתקבל כחברה מלאה באום, באיזה מקום זה שם את הפלסטינים? קודם כל זה שם את הפלסטינים במקום אחר. זה עושה מהם מדינה שאומנם לא חברה באום, אבל הם מדינה. יש מדינות שמדינות לכל דבר, גם בלי חברות באום. למשל, הוותיקן היא מדינה כזאת. המשמעות המיידית של זה היא משמעות משפטית. הם יכולים לגשת למוסדות המשפטיים ולהתחיל לתבוע אותנו בצורה שלא תבעו אותנו אף פעם בעבר. ברגע שפלסטין תוכר כמדינה, המשמעות המשפטית היא שהכיבוש הוא לא חוקי. ממדינה שכובשת שטח שהעתיד שלו נמצא במסע ומתן, נמצא במחלוקת, אנחנו נהפוך למדינה שכובשת שטח של מדינה אחרת. וזה דבר לא לגיטימי במשפט הבינלאומי. זה בדיוק מה המעמד שהיה לעיראק כשהיא כבשה את קווייט. מדובר במעמד של שתי מדינות, ואז כל דיני המלחמה הרלוונטיים משתנים. מדובר כבר בזכות להגנה עצמית לפלסטין,
כן? להבדיל מקודם כל אמרנו התקוממות, אמרנו זכות של עם, זכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני. כאשר מדינת פלסטין תחתום על אמנת רומא ותכפיף את שטחה לבית המשפט הפלילי הבינלאומי, אז לא רק קצינים או חיילים ישראלים שיבצעו הפרות של דיני המלחמה יוכלו להישפט בבית המשפט הפלילי, אלא גם אנשי חמאס שירו טילים על שדרות או על אשקלון. מדובר בפשעי מלחמה, אולי אפילו פשעים נגד האנושות, שבהחלט ניתן יהיה לשפוט את מבצעיהן, במידה והמדינה הפלסטינית לא תעשה זאת בעצמה. ברגע שישראל תחשב ככובשת של שטח של ישות סוברנית אחרת, אז גם כל הפרקטיקות הסביבתיות של ניצול משאבים, כולל שאיבה אינטנסיבית מהאקוויפר לצרכים של ההתיישבות היהודית, הופכים להיות הרבה יותר בעייתיים ממה שהיו לפני כן. חברות ישראליות אחראיות על חציבה במחצבות בגדה המערבית, מוציאים משם אוצרות טבע, בעיקר חצץ ואבן, ומעבירים לשוק הבנייה הישראלי. הפעילות הזו היא בלתי חוקית, היא למעשה מהווה ביזה של שטח כבוש. יצירת מדינה חדשה, מדינה פלסטינית, סותמת את הגולל בכלל, ויכוח כלשהו, אם בכלל היה יכול להיות. יש פה מדינה, ואנחנו פשוט בוזזים את הרכוש שלה. באיזה אופן הממשלה הפלסטינית תוכל לפעול, גם אם היא לא תתקבל לאום כחברה מלאה? תרצה הממשלה הפלסטינית, תכניס את ישראל יום-יום למשברים דיפלומטיים עם מדינות שהכירו בפלסטין, ולא מוכנות לראות את ישראל מתערבת ביחסים שביניהן לבין פלסטין. נניח שמדינת פלסטין החדשה חותמת על אמנה עם מדינה אחרת, נניח סין, אמנת סחר. והשתי המדינות מחליטות על סחר חופשי, פטור ממיסים. עכשיו הסוחר הסיני מביא מוצרים לאשדוד. מדינת ישראל גובה ממנו מע"מ, הוא טוען שהוא פטור ממע"מ, כי הוא סוחר לא עם ישראל, הוא סוחר עם המדינה הפלסטינית. זה כבר חיכוך. יש לנו הפעם ספטמבר 2011 שאין בו מלחמה, אבל יש בו רגע הכרעה מדינית מהמעלה הראשונה. ומה לדעתך יהיה הצעד הבא של הפלסטינים, במידה והמהלך בו הוא מיכשל? שנה, שנתיים אחרי החלטת האום שיש מדינה פלסטינית, אין להם בפועל מדינה, הם יבואו לעולם ויגידו, הנה, העולם החליט לתת לנו מדינה, ישראל לא רוצה לתת לנו מדינה, לא רוצים יותר מדינה, לא רוצים, הבנו את הרמז, תנו לנו את הזכויות. תנו לנו את הזכויות האישיות שלנו, את הזכויות החברתיות שלנו, אנחנו רוצים להצביע, אנחנו רוצים להיות ישראלים, תנו לנו מה שמגיע לנו. בפני דרישה כזאת, היא עוד הרבה יותר קשה לעמוד. כי במאה ה-21, כשאומרים את זה 5 מיליון איש, שאין להם זכויות בתוך מדינה, אפילו אם זה תחת כיבוש, יהיה קשה מאוד להסביר לעולם למה אתה לא נותן להם את הזכויות שלהם. שנה עברה וכלום לא השתנה, אינה רק סיסמה שצועקים בהפגנות המחאה החברתית, היא גם מייצגת את המצב בזירה המדינית. עד כאן סדר חברתי להפעם, שיהיה לכולנו קיץ נעים.